Shemonim u'shetaim. Shalom, ani Beth. Or shen shinaim lev o levav zra. Ratsam, Ratsamot, Shechem, Lashon, Kerev, Ma yesh bekerev bet, yesh bekirbah lev, Va'atzamot uveten. Umayesh bvitnah bat. Yesh bah bat. Habat babeten v'habeten bakerev. Amud. Amudim, Amud Anan, Amud Esh. Ishti, Zot Mincha Lach. Mincha? Ha'ata noten li mincha? Ishi noten li mincha. Oh. Kachi. Oh. Avanim? Natata li avanim. Lama? Vayomer Avram belibo. Tov asiti, ki mincha natati l'ishti. Vatomer bet belibah. לא טובה המנחה הזאת. למה נתן לי אבנים? בוקר. יום. ערב. לילה. Laila. Hashemesh Yatsa. Hashemesh Ba. Vayetze Hashemesh, Vayihi Voker. Vayihi Erev. Vayavo Hashemesh. Vayehi Laila. Yom Echad. Yom Echad. Yom Echad.
יומיים. יומיים. שלושה ימים. או שלושת ימים. ארבעת ימים. ארבעת ימים. חמישה ימים. חמישה ימים. ששת ימים. ששת ימים. שבעת ימים. שבעת ימים. שבעת ימים. זה שבוע. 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 זה יום השבת. יום השבת. שבע. שבע. שבוע. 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 יום. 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 ימים. שבוע. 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 שבועות. שבועות. או שבועים. שבועים. ירח. ירח. זה חודש. חודש. זה איננו חודש. גם זה איננו חודש. זה חודש. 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 חודש אחד. חודש אחד. חושך. חושך. חודש. חודש. חושך. חודש. יום. שבוע. חודש. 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 חודשים. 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 שנה אחת. שנה אחת. שנה. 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 יום. שבוע. חודש. שנה. שנה. יום. ימים. שבוע.
שבועות או שבועים. חודש, חודשים. שנה, שנים, שנים. אישה, נשים. תאנה, תאנים. שנה, שנים, שנים. שנה נקבה, אך שנים הנה. שנה, שנים. ארון יהוה בארץ פלישתים. ויצאו פלישתים למלחמה בישראל. ויכו אותם. ויקחו את ארון הברית מיד ישראל. וישימו אותו בבית דגון אלוהיהם. ויפול דגון לפניו, לפני ארון יהוה. ויהי ארון יהוה בשדה פלישתים 7 חודשים. ויהי ארון יהוה בשדה פלישתים 7 חודשים. בשדה פלישתים? שדה, שדה. בשדה פלישתים, או בארץ פלישתים. ויהי ארון יהוה בשדה פלישתים 7 חודשים. כמה חודשים היה ארון יהוה בשדה פלישתים? 7 חודשים. 7 חודשים. ואחרי כן שלחו אותו אל בני ישראל, אל בית שמש. בית שמש עיר. איה העיר הזאת? פה. בית שמש. בית שמש. זאת ארץ פלישתים, וזאת בית שמש. יושבי בית שמש, האנשים אשר יושבים שם בבית שמש, יושבי בית שמש, בני ישראל, אינם פלישתים. וישוב ארון יהוה לישראל מקץ 7 חודשים. הוא בן שנה. הוא בן שנה. והוא בן 10 שנים. הוא בן 10 שנים. הילד הזה בן יום. הילד הזה בן יום. מה הוא עושה? הוא בוכה. הילדה הזאת בת 8 ימים. הילדה הזאת בת 8 ימים. הוא בן חודש. בן חודש. היא בת חודש. היא בת חודש. הוא בן חודש. הוא בן חודש. הוא בן 3 חודשים. הוא בן 3 חודשים. הוא בן 7 חודשים. הוא בן 7 חודשים.
היא בת שנה. היא בת שנה. היא בת שנה. בת שנה. הוא בן שלוש שנים. בן שלוש שנים. הוא בן חמש שנים. בן חמש שנים. הנה בנות חמש שנים. בנות חמש שנים. היא בת שבע שנים. בת שבע שנים. הוא בן תשע שנים. בן תשע שנים. היא בת עשר שנים. היא בת עשר שנים. הוא בן שלושים שנה. הוא בן שלושים שנה. היא בת ארבעים שנה. בת ארבעים שנה. הוא בן ארבעים שנה. בן ארבעים שנה. הוא בן חמישים שנה. בן חמישים שנה. מאה. מאתיים. שלוש מאות. ארבע מאות. האיש הזה זקן, בא בימים. הוא בן מאת שנה. הוא בן מאת שנה. היא בת מאת שנה. היא בת מאת שנה. ויהי אחרי הדברים האלה, וימות יהושע, בן נון, עבד יהוה, בן 110 שנים. בן 110 שנים. ויהי אחרי הדברים האלה, וימות יהושע, בן נון, עבד יהוה, בן 110 שנים. ונוח בן 600 שנה. 600 שנה. והמבול היה מים על הארץ. ונוח בן 600 שנה, והמבול היה מים על הארץ. ונוח בן 600 שנה, והמבול היה מים על הארץ. ויהיו כל ימי נוח 900 שנה, ו-50 שנה. וימות. כל ימי נוח? מה זה ימי? אנשים, אנשי, מים, מי, ימים, ימי. ימי נוח. הימים אשר לנוח. ימי נוח. ויהיו כל ימי נוח 900 שנה ו-50 שנה, וימות. למה וימות ולא וימות? כי בסוף הפסוק הדבר. וימות, וימות. ויהיו כל ימי נוח 900 שנה ו-50 שנה וימות.
ויהיו כל ימי אנוש 5 שנים ו900 שנה וימות. ויהיו כל ימי אנוש 5 שנים ו900 שנה. 5 שנים ו900 שנה. וימות. שלום.